אני לא יכול להחזיק את דלת הממ"ד. זו הייתה ההודעה האחרונה ששלח יובל סלומון, זכרו לברכה, להוריו בבוקר השביעי באוקטובר, לאחר שמחבלים נכנסו לביתו בשכונת הצעירים בכפר עזה. אביו, דורון, שפונה מהקיבוץ, בחר להתמודד עם השכול דרך עשייה. ולמרות הטרגדיה האישית, הוא המשיך לתרום לקהילה החדשה אליה הוא הגיע בהרצליה, ומתכנן להוציא לפועל סדרת פסטיבלים לאורך השנה בעוטף עזה. והוא הגיע לאולפן שלנו עכשיו. שלום, דורון. שלום וברכה. אז ככה דיברנו לפני שהתחלנו את הרעיון שלנו, וסיפרת שכל המשפחה שלכם גרה בכפר עזה, כמובן עד היום של הטבח של השבת השחורה, אתה ואשתך וארבעת ילדיכם. יפעת, אורטל, תמיר ויובל. וכולם היו שם באותו בוקר, כולנו היינו שם באותו בוקר. מה עבר עליך באותו בוקר? דיזסטר זה מילה קלה. שואה זה... זה מה שעברנו. רעש אימים. האדמה רעדה כאילו רעידת אדמה. צבע אדום, טילים. רעש בלתי נסבל לאור התוף. היה כזה, ברמה כזאת שלא חווינו עד לאותו רגע. אתה זוכר את הרגע הזה שאתם מבינים שיש מחבלים בקיבוץ? אנחנו לא לגמרי מבינים בהתחלה מה קרה, מה המצב. נראה כביכול כטילים. צבע אדום, טילים. לא הבנו מה זה הרעש. בדיעבד, הרעש היה של מכוניות, של פרסות אדם. צעדי אדם. אחרי זה הבנו, אבל ברגע הראשון לא ממש הבנו. חשבנו טילים, עוד פעם צבע אדום, ניכנס לממד, 10 דקות, נצא. וזהו. אז לא היה כזה הפעם. ואתם, תוך כדי שהזמן חולף והשעות נוקפות, אתם גם מתכתבים עם הילדים שלכם ובודקים מה שלום כולם ומה אתם שומעים. ברור, דבר ראשון זה מה שעושים. לכל תושבי העוטף זה מה שהם עושים. דבר ראשון, יש צבע אדום, בודקים איפה הילדים, מה עם הילדים. במקרה שלנו גם נכדים. אז גם הנכדים, כי לא תמיד כולם בבית כמובן. אז דבר ראשון באמת וידאנו שכולם בבית וכולם במיטה, מן הסתם יום שבת 6:30 בבוקר, כולם במיטה. וכך מצאנו אותם. ויובל גר בשכונת הצעירים, בכפר עזה. יובל גר בשכונת הצעירים שנקראת דור צעיר. דור צעיר. אצלנו קוראים לזה עכשיו גיא ההריגה, בביאר. אבל כולם בטווח של 70-80 מטר מאיתנו, ממש קרוב. ומה אתם שומעים ממנו? אנחנו בהתחלה שמענו הכל בסדר, אין בעיה, הכל טוב, ואני נכנס לממד, עד 8:30. ב-8:30 הוא התחיל להגיד שנכנסים אליו מחבלים, אז נכנסו אליו 3 מחבלים, ו... הוא אמר, אבא, אני רוצה להילחם בהם, יצא להילחם, לקח סכין מהמטבח, נעץ לראשון את הסכין במרכז המוח. הסכין אגב אצלנו. לא פה איתי, אבל היא אצלנו. והשני קיבל ממני ביתה במקום רגיש, והשלישי ברח. וכל זה בתוך הבית שלו. זה כל זה בבית שלו, אז הוא קיבל מהם איזה צרור, אחד הכדורים פגע לו בירך, ואמרנו, תקשור, תעשה... קשירה עם איזו חתיכת חולצה או משהו, אנחנו נשלח לך פינוי רפואי, עד עכשיו אנחנו שולחים לו. כמובן שלא היה את מי לשלוח. כן. במקביל מדברים עם שאר הילדים, מסתבר שהחתן שלנו, הבעל של יפעת, שהוא קצין בצבא, יצא להילחם. באותו בוקר יצא ב-6:30 לרוץ, שם בגדי ספורט, בא לשים נעליים, ראה מהחלון במטבח את המתנחר רפואה, ואז הוא הבין שיש חדירה, הכניס את יפעת ואת הנכדים לממד, ויצא להילחם עם סכין ביד, כי לא היה לו נשק באותו יום. בדיעבד, מסתבר שהוא הציל לא מעט אנשים, גם בשכונה שלו וגם בשכונות אחרות. ויובל, אתה מתאר שהוא פצוע אחרי שהוא נאבק במחבלים וגם הרג אחד מהם
ובערך ב-11:30 הוא שולח לכם את אותה הודעה, שהוא אומר, אני לא יכול להחזיק את ה... ב-11:15 הוא שולח לנו הודעה, נכנסים אליי עוד פעם מחבלים, ואז הוא מרים אליי טלפון ואומר לי, אבא, אני יוצא להילחם במחבלים, אני אוהב אתכם, כנראה לא נתראה יותר. ואלה המילים האחרונות, ב-11:30 קיבלנו ממנו וואטסאפ אחרון, שהוא לא מצליח להחזיק את הידית של הממד. כשהוא אומר לך את הדברים האלה בשיחת טלפון, מה אתה עונה לו? אני אומר לו, יובל, אנחנו אוהבים אותך, תחזיק מעמד, אנחנו שולחים לך חיילים שיעזרו לך. כמובן שלא שלחנו, כי לא היה את מי. ואז אתם לא שומעים ממנו יותר, ואתם בהמשך היום, אתם יוצאים מהקיבוץ אחרי שעות ארוכות שאתם בעצמכם נמצאים באזור של הטבח. לא לגמרי, אנחנו למעשה יצאנו רק למחרת ביום שבת בבוקר, ביום ראשון בבוקר, בסביבות 9:00. עד אז גם נכנסו מחבלים לאורתה, לבת הקטנה שלנו. תמיר לא נכנסו אליו מחבלים. כל הלילה יש רעשים נוראים וריח של בשר שרוף ושריפה בכלל. ואני יוצא מהממד ואני רואה בתים נשרפים, ואני מבין שחלק מהחברים והשכנים שלי נשרפים בפנים, כי אני מריח את ריח הבשר. ובאיזשהו שלב שמחה נרדמה, אשתי, ונגמר לנו הפלאפון, הפטריה. יצאתי החוצה מהממד, זחלתי החוצה, היה לנו שם קלנועית עם USB, השגתי עוד איזה 7-8%, ואז הבנתי דרך הוואטסאפ הקיבוצי שהם מפנים את הקיבוץ. אמרתי לה, הערתי את שמחה, אמרתי לה, תשמעי, מפנים אותנו, תכין איתי עם כל המסמכים, עם כל הכסף, עם כל ה... ובגדים לאיזה יום-יומיים. מי חשב שזה יהיה 2-3-4? כן, אנחנו עוד רגע נדבר באמת על התקופה הזו שבה אתם מפונים, וגם האם חוזרים ולאן חוזרים, אבל עוד קודם לכן באמת אתם מתפנים, בסוף מגיע החילוץ ומוציא אתכם, אבל מיובל אתם כבר לא שומעים, ואז עוברים עוד כמה ימים עד שאתם מבינים מה עלה בגורלו, ומבינים שבאמת, כמו שהוא אמר, אתם לא תשמעו ממנו יותר. אנחנו יצאנו מהבית, פינו אותנו לתחנת הדלק בכניסה לכפר עזה. יובל לא שמענו ממנו בעצם שבוע שלם. ביום שישי, שבוע לאחר השביל העשירי, קראו לנו שני קצינים, אמרו בואו, כבר הבנו לאן זה הולך. אני במשך כל השבוע חייתי בתחושה שהוא כנראה חטוף, או שהוא יוצא מאחורי איזה שיח, כי הוא היה בחור ליצן כזה, נחמד כזה, הרבה בדיחות. ולא ככה היה. אמא שלו מהרגע הראשון הבינה שהוא לא איתנו, אבל כל אחד, את יודעת, באמונתו, ככה ימינה. הבנות שלנו פונו בלילה מהבית של הבת הגדולה של יפעת, במין צעדה שאני קורא לה צעדת המוות. כזאת היא הייתה. לקחו כ-200 נשים, ילדים, אנשים זקנים, בעלי חיים, בצעדה מהמבנים בכפר עזה אל תחנת הדלק, משהו כמו קילומטר וחצי שתיים, עם כל השריקות והכדורים והטילים והמחבלים ששורצים מסביב, ככה הובילו אותם. אנחנו, כמו שאמרתי, ב-9:00 התפנינו, חיכינו בתחנת הדלק עד אחר הצהריים שהוציאו את תמיר. עם תמיר הצלחנו להיות בקשר. הוא לא חווה לשמחתי פגישה עם מחבלים, וטוב שכך. ואחרי שהוא הגיע, אנחנו עלינו על אוטובוס והתפנינו למשמר הנגב. שם היינו עד הערב. כמובן שמשמר הנגב קיבלו אותנו אנשים נהדרים. זו הייתה התחנה הראשונה שלכם. זו הייתה התחנה הראשונה הנורמלית. היו שם אנשים עם תחתונים וחזיות ומראות לא נעימים ולא נסבלים. אנחנו כשלקחנו קצת בגדים, אז אשתי נתנה לאחת הבחורות שממש כל החזה שלה היה
כמעט גלוי, ונאמרה, תקחי חולצה, תקשרי לך קצת, כי זה נורא. קיצור, הגענו למשמר הנגב, קיבלו אותנו אנשים ממש טובים, ונתנו להם בגדים ואוכל, ובואו תשנו אצלנו, בואו תתקלחו, וכן הלאה וכן הלאה. והערב הגיעו אוטובוסים, פינו אותנו לשפעים, ולמעשה אנחנו באזור המרכז מאז. כן, ורק אחרי באמת 6 ימים אתם הבנתם מעלה בגורלו של יובל, ורק חודשים לאחר מכן נחשפתם לפרט מידע כל כך מצמרר שנודע לכם שיובל נמצא כשהוא עטוף בפתח ביתו בדגל ישראל. כך הוא יצא כן. להיאבק במחבלים. לאחר כחודשיים או יותר, אני לא לגמרי זוכר, היינו בפאב בתל אביב, באבן גבירול, היינו אמורים לפגוש שם את הצוות של יובל, יובל היה בעורב נחל. אמרנו, בטח איזה 20-30 איש, בעלים, נשים, וכן הלאה. הגיעו לשם כ-300 איש, 250-300 איש. כל הרחוב היה עצר מלכת. היו שם כל מיני דברים מאוד נעימים לגוף, לנפש. אבל אחד הדברים שהיו שם, ומסתבר בדיעבד שהבת שלי הגדולה, יפעת, בישלה את זה, הגיע בחור שנלחם בשמיני לעשירי בכפר עזה, והוא מצא את יובל בפתח הבית, עטוף בדגל ישראל. הדגל נמצא איתנו, עדיין איתנו, שמור. זה דגל ששבועיים, שלושה קודם נתתי ליובל. הוא אמר לי, אבא, הדגל שלי כבר קרוע, אני צריך דגל אחר. אני במקרה יש לי, נתתי לו, הדגל איתנו עד היום ספוג בדם של יובל, איתנו בבית. לא יעבור כביסה. גם המציאות לא יכולה לעבור כביסה, והדברים שאתה מתאר זה דברים שגם שנה אחרי אנחנו עדיין בלתי נתפס שזו הסיטואציה שאתה היית צריך להתמודד איתה, ואין מילים שאפשר להגיד בשביל לנחם אתכם, את המשפחה על ה... אובדן הכואב כל כך של יובל. תודה. ועכשיו, שנה לאחר מכן, אתה יודע, בתור מי שגר על הגבול עם עזה במשך שנים ארוכות, עם כל הילדים שלו, אי פעם העלית בדעתך שאתה תשב כאן ותספר סיפורים כאלה? בחיים לא. בחיים לא. אני בעבר... ביקרתי בעזה כמעט ברמה יומיומית. יש לי, היו לי ויש לי עדיין חברים בעזה. עד לפני השביעי לעשירי אני עוד דיברתי איתם, שבועיים שלושה לפני זה דיברתי עם בחור שעבד אצלי בתור צבאי. ואני אומר, אני ביקרתי שם יומיום. הייתי ישבתי אצלם בבית, אוכלים שותים ביחד, אצלם בבית, בלתי נתפס. קנינו שם, בילינו שם, ים, דגנו שם, הכל, ממש הכל, בלתי נתפס. אבל להרבי טוב זה כנראה לא בימינו. ועכשיו אחרי שנה שלמה שאתם מפונים, חושבים על חזרה? וואו, שאלת השאלות, שאלת השאלות. ברצון? כן, זה קיים. זה קיים בעצם מהיום הראשון, מהרגע הראשון. אצלי לפחות. לחזור לכפר עזה. לחזור הביתה, מה זאת אומרת? בית לא עוזבים. אם אנחנו לא נגור שם, מי יגור שם? או ערבים או לא יודע מי. אז כן, ברצון קיים. יש עם זה כמה בעיות, לא פשוט. צריך לנקות פה ושם כל מיני. צריך גם שהילדים והילדות שלי ירצו לחזור לשם. כי לאן שהילדים הולכים, גם אנחנו הולכים. אז בת אחת, יפעת הגדולה, כבר ביום השני למלחמה אמרה, אני חוזרת הביתה. ואת הקטנה, אורטל, אמרה, לא, אני לא חוזרת. ועד היום זה נשאר ככה. ואנחנו קוראים בין לבין. אבל כולנו נהיה ברוחם עוד מעט. זה איזשהו סגירת מעגל, איזושהי סגירת מעגל. כן, אתה יודע, אתה מספרים עליך, אני רואה ככה מהתחקיר שיש לי, שאתה נוהג להגיד גם עכשיו, גם אחרי שנה, ייאוש לא, הוא לא תוכנית עבודה. ואתה גם יזם ופעיל ורוצה להחזיר את החיים לעוטף עזה, מה אתה מתכנן? אני
בעוונותיי, עשיתי הרבה מאוד דברים בעבר. בשנים האחרונות קצת פחת העניין, אבל בעבר עשיתי פסטיבלים בעוטף. אחד מהם והידוע זה, והגדול זה דרום אדום, שאופיר ליפטן, שהיה ראש המועצה שלנו, וגם הוא מכפר עזה ואשתו, ורד, יפיקו את הפסטיבל. אני הייתי חלק מהצוות המארגן והמסדר. ולאורך השנים אנחנו הגדלנו ועשינו עוד ועוד פסטיבלים. יש שם היום פסטיבל שנקרא אינדי נגב, ויש פסטיבל קולנוע. הפרויקט הבא שלנו זה פרויקט שכבר בעצם היה משום מה גבה, זה נקרא פסטיבל דרום אמריקה, שמאוד אופייני לאזור שלנו. יש לנו הרבה מאוד דרום אמריקאים באזור. מה שנקרא בשר, אוכל, ריקודים, בחורים, בחורות, עד אור הבוקר. אז ככה אתם מתכננים להחזיר את החיים לעוטף עזה, ואתה יודע, לסיום חייבים לציין גם שיום לפני השבת השחורה יובל חגג יום הולדת בפאב, הוא הזמין את כל החברים שלו, ובין היתר האנשים שהגיעו כדי לחגוג איתו את אותו יום הולדת, היו גם אלון שימריז ואמילי דמרי וגלי וזיו ברמן ואנשים. אני חייב לעצור אותך. בבקשה. כי בעצם אני אמרתי שאני בשנים האחרונות קצת פחתתי, אבל מי שהחזיר לי את הזיק לעשות ולתרום זה עמותת קולות, שבעזרתה אני לומד בשנה האחרונה בשיטת הבית היהודי, ולומד ניהול פרויקטים. במסגרת הזאת גם טיילנו עם 15 חבר'ה, עם כל מיני רעיונות בעוטף. היינו בארצות הברית, ביקרנו קהילות יהודיות בדטרויט ובשיקגו, חברנו אליהם, סיפרנו עליהם על מאורתנו בשביל העשירי, וגם חיברנו אותם לפרויקטים שלנו. ככה שבעתיד, הדי נראה לעין, כבר יהיה לנו פרויקטים ביחד. כן, זו באמת העשייה שלך. בעזרת ארגון קולות, אתם מתכננים להשיב חיים אל הנגב, ואנחנו נאחל לכם בהצלחה, ונקווה שמהר מאוד ישובו גם החטופים והחטופות, גם מכפר עזה, ובכלל כל מי רבה. שנמצא בעזה יחזור למשפחות שלו. תודה רבה שהגעת. תודה רבה לכם. לאולפן שלנו, אנחנו איתכם. תודה, תודה. איתך ועם כל המשפחה. תודה, דורון. תודה גם לכם, השותפות והשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם, מקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו.